עירובין דף מ"א, שלוש שורות מסוף העמוד הקודם. ואומר רבי, כי הבינון בי רב הונו, כשהיינו בישיבתו של רב הונו, איבה ילוג, היה לנו ספק. בר בי רב דיוסיף בתעניסה במאה לשבתה, בן הישיבה שיושב בתענית ביום שישי. מה פתאום בן הישיבה יושב בתענית? אז בטור כתוב שהם היו צמים ביום שישי כדי להיכנס לשבת רעבים ותאבים, זה היה חלק מכבוד שבת. במאירי כתוב פירוש אחר, שבגלל שביום שישי הם היו יושבים ומשננים את כל החומר שהם למדו במשך השבוע, אז לא היה להם זמן לאכול. אז בר ברב דייתי בתעניסה ומעל לשבת, מהו להשלומה? האם מותר לו להשלים את הצום עד שבת? או שבגלל כבוד שבת אסור לבוא לשבת כל כך רעב, אלא חייב לטעום משהו בסוף יום השישי? לא הווה ויודעי. רב הונא לא הייתה לו תשובה. עשוי לקמי דרב יהודו. אחר כך באנו לפני רב יהודו, גם ולא הווה ביודעי. כך מספר רבי. אומר רוב, נך זה ענן, בואו נראה אנחנו. דתניה. תשעה באב שחל יויז בשבוס. אז מתי צמים? במוצאי שבת, ביום ראשון. וכן ערב תשעה באב שחל להיות בשבת. אם חטא באב יצא בשבת. ותמיד יש לנו הלכה שבסעודה המפסקת שלפני תשעה באב, אסור לאכול שני תבשילים. אבל אם ערב, אם ערב תשעה באב זה שבת, אוכל ושותה כל צורכו, ומעלה על שולחונו יפילו כסעודת שלמה בשעתו. מה זה בשעתו? בזמן שהוא היה מלך. ולא בזמן שאחר כך היה הדיוט. חל להיות תשעה באב בערב שבוס, אז הוא צם ביום שישי, מביאים לו כביצה ואוכל. מביאים לו כביצה בתשעה באב, לקראת סוף הצום. ואוכל כדי שלא ייכנס לשבוס כשהוא מעונה, שלא יבוא לשבת מתוך צום. ותניה, אמר רבי יהודו, פעם אחת היינו יושבים לפני רבי עקיבא, ותשעה באב שחל להיות בערב שבת היה. אז כולם היו בצום, והביאו לו ביצה מגולגלת, זה ביצה מבושלת, ביצה רכה, וגמעה בלא מלח, ולא שהיה תאב לה, אלא להראות לתלמידים הלכה, שאסור להשלים צום ביום שישי. ורבי יוסי אומר, מתענה ומשלים. רבי יוסי חולק על רבי עקיבא. רבי יוסי אומר, ישלים את הצום ביום שישי עד הסוף. אמר להם רבי יוסי, לחכמים שחלקו עליו, הוא בא להוכיח להם שמותר להשלים את הצום, אפילו שזה קצת נראה לא כבוד שבת. אי אתם מודים לי בתשעה באב שחל להיות באחד בשבת, שמפסיק מבעוד יום? אם תשעה באב חל במוצאי שבת, אז הוא מתחיל את הצום עוד בסוף השבת. זאת אומרת שהוא צם קצת בשבת. אז אם כן, אותו דבר. אמרו לו אבל. אמרו לו נכון, אמת שככה דין. אז אמר להם, אם ככה, מה לי להיכנס בה כשהוא מעונה? מה לי לצאת ממנה כשהוא מעונה? כמו שכשהוא יוצא ממנה, הוא יוצא ממנה בקצת צום. כך שהוא ייכנס אליה, אם ייכנס בקצת צום, לא אכפת לי. אמרו לו, יש הבדל. אם אמרת לצאת ממנה, שרי אכל ושתה כל היום כולו, זה לא נקרא תענית. תאמר להיכנס בה כשהוא מעונה, שלא אכל ושתה כל היום כולו? עד כאן הברייתות. ואומרו להלכה כרבי יוסי. אז אם כן, אומר רובה, אם הוא לפוסק הלכה כרבי יוסי, אז אנה, בני, בר בי רב, שיושבים בתענית, יכולים להשלים את התענית. שואלת המראה, ומי אבדינן כרב יויסי, שאפשר להשלים תענית ביום שישי? ורמינו.
אין גוזרים תענית על הציבור בראש החודשים. לא גוזרים צום בראש חודש, ולא בחנוכה או בפורי. ואם התחילו, אין מפסיקים. מה הפירושים התחילו? אם התחילו את הסדרה, לא ירדו גשמים, וקבעו צום, והתחילו שני, חמישי ושני, וזה חל בראש חודש. אין מפסיקים, דברי רבון גמליאל. אמר רב מאיר, אף על פי שאמר רבון גמליאל, אין מפסיקים את הסדר של התעניות, וזאת אומרת שיצומו בחנוכה, מודה היה שאין משלימים. אם יצומו בחנוכה או בראש חודש או בפורים, לא ישלימו את הצום עד הסוף. מוסיף רב מאיר ואומר, וכן בתשעה באב שחל להיות בערב שבת, לא ישלימו את הצום. כך אומר רב מאיר בדעתו של רבון גמליאל. אוקיי, ומי אמר שכך הלכה? ותניה, לאחר פטירתו של רבון גמליאל, נכנס רבי יהושע להפר את דבריו. הוא רצה להיכנס ולהכריע הלכה שאפשר להשלים את הצום. עמד רבו יויחנון בן נורי על רגליו ואמר, חזי ענו, אומר ככה, אני רואה על פי הדין ועל פי הדת, דבוסה ריש גוף ואוזין, שאחר הראש כל הגוף הולך. זאת אומרת שאנחנו צריכים ללכת אחר הראשונים, וממילא כל ימיו שרבו גמליאל קבענו הלכה כמותו, עכשיו אתה מבקש לבטל דבריו? יהושע, אין שומעים לך שכבר נקבעה הלכה כרבו גמליאל? מסכמת הברייתא ואומרת, ולא היה אדם שיראה בדבר כלום. אז מפורש שפוסקים כרבון גמליאל, שאסור להשלים תענית בערב שבת. עונה הגמרא, בדורו של רבון גמליאל, אבוד כרבון גמליאל. אבל אחר כך, בדורו של רבי יויסי, אבוד כרבי יויסי. שואלת הגמרא, ובדורו של רבון גמליאל, אבוד כרבון גמליאל. ותניא, אמר רבי אלעזר ברב צדוק, אני מבני שנאב בן בנימין. שנאב בן בנימין הייתה משפחה אחת משבט בנימין, שהיה להם קורבן עצים, כמו שמבואר בפרק האחרון של טייניס, כל מיני יומים טובים של משפחות בישראל, שהיו תורמים עצים לבית המקדש. אז הם היה להם קביעות לקבוע יום טוב של קורבן העצים שלהם בעשרה באב, יום אחרי תשעה באב. פעם אחת חל תשעה באב להיות בשבת, ודחינו לאחר השבת, לא צמים בשבת, אז נדחה הצום ליום ראשון י' באב, והתענינו בו כיוון שזה הצום הכללי, אבל ולא השלמנו, לא צמנו עד סוף היום. למה? מפני שיום טוב שלנו היה. אותו היום, זה יום טוב שלנו. יום טוב במשפחה. אז אסור לנו לצום, לכן לא השלמנו את הצום. מדייקת הגמרא, תאמדי יום טוב, שהצום חל ממש ביום טוב שלהם. אבל משמע שבשאר שנים, שהצום היה בערב היום טוב שלהם, או ערב יום טוב משלימים, היו יכולים להשלים את הצום ולהיכנס ליום טוב שלהם כשהם בצום. אז לכאורה רואים מכאן שהוא הדין, בערב שבת אפשר להשלים את הצום. ורב לוזו ברב צודק היה בן דורו של רבון גמליאל. אומר אבינה, לא, יש הבדל גדול בין היום טוב הזה לסתם שבת. שייני יום טוב של דבריהם, יום טוב דרבונות, שהוא יש לו כולה. מה? מתוך שנים מתענים בו שעות, מותר לצום בו חלקית. והראיה, שכשחל, שנדחה תשעה באב לאותו היום טוב, צאו, רק לא ישלימו. אז כיוון שמותר להתענות בו שעות, אז גם משלימים בו ערביות. אז בערב היום טוב הזה, מותר תמיד לצום עם השלמה. אבל שבת שהיא יותר קדושה, הואיל ואין מתענים בשעות, אסור לצום כמה שעות בשבת לשם צום, אז אין משלימים בערביות. כשנכנסים בערב שבת אי אפשר להיכנס אליה לדעת רבון גמליאל מתוך צום. אז סיכמנו כאן
כך, שהלוכו כרב יויסי, ובתקופה קדומה יותר, פסקו כרבו גמליאל, שאסור להשלים תנית בערב שבת. אומר רב יוסף, לא ישמיע לי יושמייטי. זה הממרה הזאת שהוא לאמר הלכה כרב יויסי, שמותר להשלים צום בערב שבת, אני לא מכיר אותה. כידוע שרבי יוסף חלה ושכח תלמודו, אמר לאביי, את אמרת ניאלון, אתה עצמך אמרת לנו את זה, והאו אמרת ניאלון. שכתוב ככה, אין גוזרים תענית על הציבור בראש החודשים, בחנוכו ובפורים, וכו'. דברי, אבל אם התחילו, אין מפסיק עם דברי רבון גמליאל. אמר רב יהודה אומר רב, ככה אמר רב יוסף, אומר רב יהודה אומר רב, זו דברי רב מאיר שאמר משום רבון גמליאל, שמה שהוא מודה שאפילו שמתענים, זאת אומרת לא מפסיקים את הסדר אבל לא משלימים, אבל חכמים אומרים מתענה ומשלים. מה אליו לכאורה? על מה אמר את זה רב שחכמים חולקים אומרים מתענה ומשלים? לא רק על חנוכה ופורים ראש חודש, אלא אפילו על יום שישי. מה אליו הכולו? אז אם יש כאן כאלה חכמים, אז שרב אומר לנו שחכמים חולקים על רבון גמליאל, מי זה חכמים לכאורה? זה רב יויסי שנפסקה הלכה כמותו, משמע שככה לא חי. דוחה הגמרא, לא, אולי כל מה שחכמים חולקים זה רק על חנוכה ופורים וכל שכן ראש חודש, אבל ביום שישי מותר להשלים. אסור להשלים כרבן גמליאל. אוכן עם הם הסתברה שהם חלקו רק על חנוכה ופורים ולא על יום שישי, דיסר כדעתו חכולו. אז מה יוצא כאן? שרב יהודה אומר כאן הלכה בשם רב שאפשר להשלים תענית ביום שישי? איך יכול להיות? איך התחלנו את הדף היום? שרב מספר כשהוא היה אצל רב הונה הסתפקו בשאלה הזאת, ולרב הונה לא הייתה תשובה. הלך לרב יהודה וגם הוא לא הייתה לו תשובה. ופה פתאום אתה אומר מפורש שאומר רב יהודה אומר רב שלדעת חכמים שחולקים על רבון גמליאל אפשר להשלים את התענית. איסא כדאי תוך שחכמים האלה חולקים גם על ערב שבת, איך יכול להיות? בואי מיני רבי מרב יהודה ולא את פושיט לי. איך, למה לא פושיט לי? רב יהודה בעצמו כאן אומר שאפשר להשלים. אומרת הגמרא, זה לא ראיה. למה? ולתאמי, עוד את דורש מרזוטרה משמי לרבונה. מרזוטרה נראה לכמן שאומר מפורש בשם רבונה, הלכה מתענה ומשלים. איך הוא אמר ככה? הרי הובה מן עירה ומרבונה ולא פשט לי. אלא על כוחך מה תגיד? שכשרה ושאל את השאלה הזאת את רבונה, אז הוא עוד לא שמע את זה מרבו. הו, מקמי דשומו. ומה שכבר אחר כך רבונה אמר למר זוטרה, זה לבוסר דשומו. אז אותו דבר תגיד גם בדעת רב יהודה. מה שרב יהודה בתחלה לא ידע תשובה, זה מקמי דשומו לפני שהוא שמע את ההלכה הזאת מרב. אבל אחר כך לבוסר דשומו מרב. ועכשיו הגמרא מביאה את זה, דורש מר זוטרה משמי לרבונה, הלכה מתענין ומשלימין. יוצא ככה, כשרב שאל את רבונה ורב יהודה, הם לא ידעו תשובה. אחר כך, רב יהודה שמע מפורש מרב, והוא הדין רב הונה שמע מרב לחורה. רואים מכאן שרבי היה תלמידם של רב הונה ורב יהודה לכאורה עוד בחייו של רב. סתם, זה דבר מעניין. הדרון הלוך בכל מאבי בלי נדו. פרק רבי. יש לנו הלכה. אדם ששובט, בכל מקום שהוא שובט, יש לו 2,000 אמה לכל רוח. מה הדין? מי שהוציאו נוכרי, הוציאו אותו חוץ ל-2,000 אמו. או רוח רו. מה זה רוח רו? אומר רשי, נכנס בו שד ונטרפה דעתו. אמרנו, יצא מדעתו, יצא חוץ לתחום. פתאום יצא ממנו הרוח רו, נרגע, ומוצא את עצמו מחוץ לתחום. אין לו אלא 400. אסור לו ללך אליה באותם 400 שבהם הוא נמצא. החזירו אותם נוחים שהוציאו אותו, גם החזירו אותו בחזרה, או בעל הרוח רעה הזאת שיצא וחזר כאילו לא יצא, הדין שלו נשאר כמקודם.
הולכו לעיר אחרת. הנוכרים מוציאו אותו חוץ לתחום, אבל לא השאירו אותו סתם בשדה, אלא הכניסו אותו לעיר אחרת. או עוד דוגמה, נתנו בדיר או בסהב, באיזה דיר גדול מוקף בגדר. אז כך, רב גמליאל ורב לוזר בן עזריה אומרים, מהלכת כולה, כמו שכל המקום הזה מוקף בגדר, הוא נחשב מקום אחד, אז כל כולו כמו ארבע עמות אחד, יכול לטלטל וללכת בכל השטח. רב ישוע ורב עקיבא אומרים, אין לו אלא ארבע עמות. והגמרא להלן תבאר, למה הם חולקים, והם אוסרים עליו ללכת בכל המקום שמוקף גדר. ממשיכה המשנה, מייסה שבאו מפלנדרסין והפליגה ספינתם בים. הספינה שלהם הפליגה בים, רב גמליאל ורב לוזו בן עזריה הלכו את כולה, רב ישוע ורב עקיבא לא זזו מארבע אמות, שרצו להחמיר על עצמם. רב גמליאל ורב לוזו בן עזריה סברו שכל הספינה כולה נחשבת כארבע אמות אחד, ולכן הם התירו לעצמם להלך בכל הספינה, אפילו שלכאורה הם יצאו חוץ לתחום. אבל רבי ישוע ורבי עקיבא החמירו על עצמם וקברו את עצמם באותם ארבע אמות שהם היו בספינה, ולא יצאו מהם אל שאר הספינה. זו הגמרא תבהר מה הכוונה כאן רצו להחמיר. הלשון משמע שלא היו חייבים להחמיר. למה הם רצו בכל אופן להחמיר על עצמם? הגמרא תבהר. פעם אחת לא נכנסו לנמל עד שחשיכו. הם באו עם הספינה מחוץ לעיר, לכיוון העיר. ורק אחרי השקיעה, אחרי שחשיכו, הם נכנסו לנמל. אמרו לו לרבי גמליאל, מה אנו לירד? האם כבר בכניסת שבת היינו בתוך התחום, אז אם כן שביטתנו בעיר? או שעדיין היינו מחוץ לתחום? אמר להם, מותרים אתם שכבר הייתי מסתכל, והיינו בתוך התחום עד שלא חשיכה. היה לו איזו שיטה, איזו שפופרת שהוא היה מסתכל בה. ככה גמרא תבאר לכמות. תנו רבנן, שלושה דברים מעבירים האדם על דעתו ועל דעת קונו. הילוה, אויב דקרחובי, ורוח רו, שקופים אותו לעבור לפעמים על דעת קונו. ועוד דבר, ודקדוקי הניוס, שזה מביא אדם לכזה שפלות, לכזה מצב שהוא יכול לעבור על דעת קונו. למה נפקים? הנה, למיבו ירח מעליו, שאדם צריך להתפלל, שלא ייפול בשלושת הדברים האלה. שלוי שואל רואים פני גיהנום. אילו הם, דקדוקי עניות, וחולי מעין, והרשות. הרשות, אומר רש"י, זה אדם שיש לו נושים. רבי יוחנן לא אומר, אחד שיש עליו עול של מלכות של גוי. ויש אומרים אף מי שיש לו איש אורו. ולמה מן דאמר הראשון לא מנע את זה? ואידך, איש אורו, למה הוא נשאר מצווה לגרשו? ואידך, לפעמים הוא לא יכול. זימנים דכתובוס אומר רובו, צריך לשלם לה הרבה כסף בכתובה, אז הוא לא יכול לגרש אותה. או, הנה מהית ליבוני מינו, ולמוצי מגרש לו. למה הם נפקימים אל הדעת שהם לא רואים את הגיהנום? מה זה משנה? נבוא לעולם הבא, כבר נראה מה יהיה. אומרת, אמרה לו, יש נפקימים פה. לקיבול למאהבו. אדם שקיבל אחד משלושת היסורים האלה, צריך לזכור לקבל אותם באהבה, כי על ידי זה באמת, הוא לא יראה פני גיהנום. שלושה מתים כשהם מספרים. זאת אומרת, אפילו שהם נראים מדברים כרגיל, כמו בריאים, הם יכולים פתאום למות. ואילו הם חולי מעין, וחיה זה יולדת, והדרוקה. כאן בראש שכתוב חולי ליפה, והבח מיד מציין לגמרא במדליקין, ששם רואים שזה חולי בבטן. למה אין אבקימינה למשמוש שבהו זוודת, להזמן ולהכין תכריכים. אומר רב נחמן אמר שמואל, יצא לדעת, אדם שיצא בדעת, מחוץ לתחום, אין לו אלו ארבע אמות.
זאת אומרת, רב שיטה, אשתו משהוציאו נוכרים באונס, אין לו אלא 400 יצא לדעת מבואה. אלא אם חזר לדעת, אדם שהוציאו אותו נוכרים, חוץ לתחום, הוא חזר אל תוך התחום, זה לא יעזור לו, אין לו אלא 400. זאת אומרת, זה גם משמע במשנה, עונה מתנינה, איך כתוב במשנה? החזירו נוכרים כאילו לא יצא. מה אתה מדייק? החזירו דה כאילו לא יצא, אבל הוציאו נוכרים וחזר לדעת, אין לו אלא 400. אלא מה החידוש של שמואל? אלוהים יצא לדעת בכוונה במזיד, והחזירו נוכרים גם הוא, אין לו אלא 400. שאתה אמרה לכאורה, זה גם כן מדויק במשנה, עונה מתנינה, איך כתוב? הוציאו והחזירו כאילו לא יצא. מה אתה מבין? לדייק, הוציאו והחזירו הוא וכאילו לא יצא, כיוון שהם גם הוציאו וגם הם החזירו, אבל יצא לדעת לא. אומרת אמרה לא, יש בזה חידוש. בלי דברי רב נחמן אמר שמואל הייתי חושב מהו לתימל יצדדים קטני. יש שני חלקים במשנה, מי שהוציאו נוחים וחזר לדעת, אין לו אלא 400. אבל אם הוא יצא לדעת והחזירו נוכרים, עליו הייתי חושב שכאילו לא יצא. סוף כל סוף הנוכרים החזירו אותו למקומה הראשון. קומה השמלון שגם במקרה כזה אין לו אלא 400. בואו מנמר רבי, הוא צריך לנקביו מהו? אדם אחד שיצא חוץ לתחום, או שהוציאו נוכרים חוץ לתחום, ואמרנו לו שאין לו אלא 400, והוא צריך לנקביו. האם מותר לו לצאת מאותם 400? אומרת הגמרא, אמר להם, פשט להם רבי, גודל כבוד הבריאויס שדוחת לא תעשה שבתורה, ותחום את זה דין דרבונו, ויש לנו איסור בתורה, לא תעשו לעבור על כל, לא לעבור על כל הדין דרבונו, כבוד הבריאות דוחה את זה. אמרנה דוי פיקח הוא, כשהוא נצרח לנקביו, שילך לחפש מקום נסתר בכיוון העיר, ואז אי לתחומה, הוא יוכל להיכנס לתחום, וברגע שהוא כבר נכנס לתחום בהתר, כיוון דאר, אל, כבר יוכל לחזור למקומו הראשון. עד כאן דף מם א'.